יש לי אבא במרכז הארץ. שהתחנן אליי, שומע את השיעורים שלי על כיבוד הורים, תקשיב צור, התחנן אליי, הגיע דרך הבת שלי אליי, אמר לי, בבקשה רבי, אני לא צעיר, אני בן 77, 78, אני לא ילד, אני גידלתי שני ילדים, שני בנים לתפארת מדינת ישראל, השקעתי בהם, נתתי להם, בן אחד נסע למקום, לא יודע, אוסטרליה, הבן השני פה נסע לדרום, גר בדרום שם. אני כותב להם הודעות, תבואו, תבקרו אותי. אומר לי, אבא, אתה יודע, אני עובד, אבא פרנסה. השני אומר, אבא, אם אני אעשה, אני לא אחזור, אבא, אם אני לא עושה. אומר, אתה יודע, רב, כמה זמן אני מתחנן אליהם? אמרתי לו, כמה זמן? אומר לי, כבר 3 שנים. אחד מהם אמר לי, אולי תבוא אתה, אבא. אז אמרתי לו, איך אני יכול לבוא אני? וגם כשרציתי לבוא היה קורונה, טיסות, הגבלות, ירוק, תו זה. לפני כמה חודשים זה היה. אמרתי לו, חיים שלי, אבא, איך אני יכול לעזור לך? אמר לי, אתה יכול לדבר איתם? אמרתי לו, אבל מה, הם מכירים אותי? אומר, אם היו מכירים אותך, הם היו באים אליי. אומר לי, רבי, אם היו מכירים אותך, הם היו טסים אליי, הם היו באים אליי ברגל, היו הולכים על הים. הם לא מכירים את השיעורים שלך, מה זה אבא ואמא. אמרתי לו, תודה על המחמאה, אבל מה אני יכול לעשות בשבילך בכל זאת? אומר לי, אולי תדבר איתם. אמרתי, שלח לי טלפון, אחד הוא שלח לי פלוס משהו בחוץ לארץ, דרך הוואטסאפ התקשרתי אליו, והשני פה בארץ התקשרתי אליו מהדרום. שלום, שלום, מה נשמע מדבר רונן שאולוב? השם עדי בשמיים יעיד עליי. מילה במילה אני אומר לכם. בסדר, כן, איך אני יכול לעזור לך רונן? אני אומר לו, תקשיב צדיק שלי, אני דורש דרשות על כיבוד הורים, ואבא שלך שומע אותי את הדרשות שלי. איזה יופי, אשריך, באמת, זה מארץ, ככה נעלי, אשריך, כל הכבוד, באמת, זה טוב, זה עוזר, יופי. אתה צדיק, אבא שלך התקשר בכה לי. כן, אני יודע, גם לי, רבנו, באמת, לא מכיר אותי, חיבד, חיבד, מתוק, חיבד. באמת, נשבע לך, רבנו, אני אתערות כל היום בעבודה, אמרתי לו, ומה, אולי שבת, ככה, אומר לי, לא, רבנו, אתה יודע, אני... אתה יודע, חבל, אתה יודע, מי יודע מה יהיה מחר, כפרה עליך. איך תבקר אותו? לא, וואלה, רבנו, אני מבטיח, אני אעשה השתדלות, אני אבוא. בטח, אבא, אין על אבא, ועוד אבא כמו שלנו, וזה, וזה, וזה. ניתק. התקשרתי לרום מהזה, כנראה היה שעת לילה מאוחרת, אז אני אומר, כן, שעה כזאת, אמרתי לו, תקשיב, דבר מישהו, אני דורש דרשות על כיבוד הורים, אבא שלך שומע אותי, בבקשה ממך, אני לא יודע מה הסיטואציה שלך, באיזה מצב אתה נמצא, אבל כפרה עליך, אהוב שלי, תבוא תבקר את אבא, אבא בוכה, וזה, אומר, תראה, באיזה רשות אתה יכול להתערב לי בחיים? אמרתי, אני בדרך כלל לא מתערב בחיים, אני לא כזה, אתה לא מכיר אותי, אני לא מתערב בחיים של אנשים, אני בחיים לא מתקשר למישהו להציע לו, אני לא שם את האב שלי, אבל אבא בכה, אמר לי, זהו, אני בן 77, מה נשאר לי, מה? כאב לי עליו, תחשוב שהיית שומע את זה, אתה לא היית מתקשר אליי? באמת, ילדים טובים, אתה רואה, אמר לי, יכול להיות שכן, אבל בסיטואציה שלי, אולי שנה הבאה, אמרתי לו, תראה, תשתדל, ראיתי שהוא קצת, תשתדל, אני טקתי. מי הכירו את השיעורים שלי? פלוני אחד, ילד בן 29, שנפל בגיל צעיר בכיבוד אב, וממש הצטער בכך, עשה תשובה מהשיעורים, הכיר לדוד הזה, זה אח הגדול של אבא שלו, הכיר את השיעורים שלי. מתקשר אליי אחרי שבוע, שבוע וחצי. אומר הרב, שלום, וזה, מה נשמע, וזה, איך אתה, בסדר. אתה יודע, אתה זוכר, וזה התקשר אליך פה, דיברתם, הייתי לידו. אמרתי לו, מי זה? אמר לי, פלוני, אבא, שהבן שלו אחד באוסטרליה, משהו, והשני בא. אז הוא, נו, ומה, ברוך השם, סימכו אותו, באו? אומר לו, כן, הרב. השתבח שמו לעד, הרב. הם כבר 3 ימים פה. אמרתי לו, וואי, איך סימכת אותי, תודה רבה על השיחה, סוף סוף אנשים מתקשרים לשמח אותי, לא רק לצער אותי. אמר לו, מחילה, הרב, אני לא בא לשמח אותך. אמרתי לו, למה? זה משמח. אומר לי, הם באו להלוויה, הרב. הם באו להלוויה, הם לא הספיקו. אתה יכול לבוא לשבעה לכבד אותי? אמרתי לו, כן, קח בחשבון שאני אקרא אותם. אמר לי, תודה, בשביל זה התקשרתי. 3 שנים. 3 שנים. יום אחד הם לא יחזיקו מעמד.
אין זמן לחכות, צריך להביא אותם עכשיו, צריך ללכת אליהם עכשיו. צריך לבקר אותם עכשיו.